אהלן חבר'ה, מה העניינים? שלום. זה נודניק, יאללה. כן. חבר'ה, אחותי מתחתנת, חשבתי אולי תגידו כמה דברים, אתם יודעים. ג'קי, אולי אתה תתחיל. אוקיי. מזל טוב. ובהצלחה. זאת אומרת, בהמשך הדרך. מזל טוב, אני יודע. אוקיי. חומוס, אתה רוצה להוסיף משהו? לא. אוקיי. מה זה חבר'ה, מה מצלמים פה? או, שווארמה, שלום, שלומך. בסדר, אני רואה שאתם מצלמים פה. כן, אנחנו מצלמים, אחותי מתחתנת, חשבתי אולי תגידו כמה דברים, את יודעת. אוקיי, מזל טוב. ג'קי, אתה בא למראה, תגיד לי. שווארמה, לא רוצה להוסיף משהו אולי. בקשר למה? בקשר לאחותי? מה אתה רוצה שאני אוסיף? אוקיי, לא משנה. טוב, אפשר ללכת, נכון? כן. טוב, ג'קי, אתה בא למראה? טוב, סבבה, בוא. כן, בטח, יאללה, בוא. יאללה, ביי. אוקיי, ביי. תגיד, אתה רוצה לבוא איתנו למראה? יודעת מה? בסדר. ג'קי, ניקח אותו? כן, למה לא, בטח. את אימא, בסדר, אני בא. תגיד, ג'קי, איפה זה המראה הזה בכלל, תגיד לי. לא יודע. תגיד, אתה יודע איפה המראה? עדיין לא בניתי אותו. לא בנית אותו?